מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי קדימה. הגענו לרגע המכריע לגבי המשחק. האם הוא ידידותי למשתמש או לא? ידידותי למשתמש. למה ידידותי או לא ידידותי? כי יש פה עכשיו את הבוס. הבוס הראשון פה, השאלה אם אחרי הבוס הזה אני אמשיך לשחק, אם אני אמשיך לשחק בכלל, או לא. Our final ascent to Imbundulu. Are you prepared? It must be done. האם נמשיך לשחק? האם הבוס יקרא אותי והוא יהיה קשוח ומוגזם ואני אגיד לך זהו, עד לפה אני סיימתי עם המשחק, או שהוא יהיה קשוח אבל ייתן לי לנצח אותו. ומה קורה? וואו, בוא רגע, כס צריך לחכות שהוא ייתן את המכה. הוא אומר איפה, הוא לא אומר איפה הוא נותן את המכה. בקושי הורדתי לו, אני כבר שעה פה. איך? דודה שטארס. פונגו. חיים. התחמקתי, עד שקר. או, פס אחד הורדתי לו. פס אחד הורדתי לו. מה זה? זה חייב לי גפה. כן, זה יהיה קשוח אחי. זה פשוט, הקטע היה הלייזר, איך מתחבאים מהלייזר הזה. אין, הוא פוגע, הוא חייב לבדוק לך את הלייזר, מה זה שיותר? מה זה החרטות האלה? איך אני מתחבא מהלייזר? גם ככה אפשר לבדוק. הלייזר בעייתי. זה קשה לפגוע בו. מתחילים השפיר שלו. לא, תן לי רגע. יש פה סייב בזה, או שזה ממש עד הסוף אתה צריך לתת לו? זה מה? לא, עזוב אותי. זה לא בשבילי. איך
אנחנו מעבירים את הלייזר הזה? זה, אם זה מההתחלה... לא, תעזוב, אחי, מההתחלה עזב אותי, באמת, לא, זה מוגזם. זה, כל פעם לעשות את זה מחדש, זה לוקח מלא זמן, זה ייקח שעות על גבי שעות, תעזוב אותי, באמת, אני אין לי כוח לחרטוט אלה. ממש אין לי כוח לחרטוט אלה. ממש אין לי כוח לחרטוט אלה. טוב מאוד, זה אחלה דבר. פחדן, ברח. בוא עוד פעם ככה, בוא עוד פעם ככה. לא טוב, לא טוב. שטויות. צריך אותו פעם ליד הקיר. לך אותו פה ליד הקיר. דודה שאתה ברח. נו, די לברוח בכל שנייה. הנה הלייזר המסריח הזה. נו, נו. זהו, זה קשוח, הוא מעצבן. זה הבוס הראשון, כן? הבוס השני כבר נראה לי זה ביי. Every parent knows that one day they must step aside for their child. It can be hard to grasp. Becoming a parent can קשוח היה ממש, אתה צריך ספאם פשוט לתפוס אותו שהוא בצד ולהתחרע עליו שם, זה אחלה מקום. אבל נראה לי זה בג או משהו כזה, לא יודע. Soon, Liana will prosper. She will give love to this world. But first, she must find herself. Find her peace. We go west to the woodlands now, yes? The great spirit of nature resides there. Right. Let us go then. רגע, אני יכול לחזור לשם למקום ההוא? או שכבר זה, אני לא יכול לחזור למפה. The rain has arrived. I can feel the pressure of these guys easing. Yes. Great rain brings many blessings for humans and gods alike. אין פה את הקטע שלנו. אין פה את הלפידים, הייתי רוצה לחזור איפה זה? הייתי רוצה לחזור לכאן איפשהו. אני לא זוכר איפה זה כבר, היה סגור. טוב. בוא נלך. שתים עשרה.
רגע, אני שידרגתי כבר פעם אחת, תומר, הבנתי. סקילים, הוא נתן לי 3. הוא נתן לי ממש 3. לא שידרגתי. את זה אני צריך. 12. כמה יש לי עכשיו? 12. מה ההיגיון? לא יודע מה ההיגיון אחרי זה. 2 זה 3. בוא נעשה את זה נראה לי. נעשה את זה. 2, 2. ואז נלך, נתחיל לשדרג את החרטות האלה קצת. השאלה, תהיה פה עוד חרב או לא תהיה פה עוד חרב? יכול להיות שיהיה פה עוד איזה משהו. עכשיו זה ממש חזק צריך להיות. זהו, אני פה, כוס דודה שלי. אני פה. יאללה, בוא נראה מה זה כאן. פה לא הייתי. אם זה איזה משהו שייתן לי XP או משהו, זה מצוין. איזה מעזבן זה, אלוהים שמור. יאללה. מציק? מציק? רצח? יאו, מה קורה? יאו, זה סיוט. מה נסגר? הוא מתחלק מהאבן, או איזה שטויות זה? וואו, פעם 200, כס... איך אתה? כל זה בשביל אחר הזה. But a trial for a warrior. זה מה זה שטויות האלה עכשיו. מספיק, מספיק. זה בטח רמות קושי. זה הרמה הכי פשוטה. הכי פשוטה. זאת הרמה הכי פשוטה נראה לי. תראה, לא נגמר. וואו, גם הגדול בא. קודם את הציפורים המטומטמות עליו. פרץ מעליו, איפה הוא? איפה אני? הציפורים. ועכשיו החמור הזה. יאללה, נו. איזה זבל. נקפוץ כבר מהר.
בוא, בוא, איזה זריז אתה. זריז הוא רצח. לא, אתה מת. תראה, זה לא נגמר. זוז. כולם למעלה. מתי הסוף? לא רבה, זה הכי פשוט היה. זה היה איזי, זה הכי פשוט. זה היה הכי פשוט. אתה מבין, יש לך את זה ויש לך את האולטרה. תעזוב, זהו, מספיק, הספיק לי. הספיק לי לראות את החרטה הזה, זהו, בסדר, הבנתי. הספיק לי. עכשיו לך תצא מפה, עכשיו לך תצא מפה. איזה טעות זה להגיע לפה בכלל. אם הייתי יודע שזה זה ככה, לא הייתי מתאמץ בכלל להגיע לפה. מחתכלס. אני אשרוף פה יותר זמן בשביל לצאת מהמקום המסריח הזה בשביל להגיע לפה. יאללה, זה טעות. אלוהים ישמור, אלוהים ישמור. איך אפשר לעשות טלפורט ככה, איכשהו יזריז בלי כל הסיבוכים האלה? אפשר איכשהו לעבור לכאן, בחייה, דינק? תודה רבה, אלוהים ישמור. זהו, ביי, להתראות, אחי, הבנתי. הבנתי את כל החרטות האלה, זהו, אני לא מחפש יותר הפתקאות. עזוב אותי מהחרטות האלה, אני לא מחפש יותר הפתקאות. מספיק, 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 מספיק. אני הולך עם העלילה, זהו, לא מחפש יותר הפתקאות, זהו. אני מסתי. מסתי מהשטויות האלה. מגועל נפש פשוט. עזוב אותי כל הקפיצות האלה, כל הבוסים האלה, כל השטויות האלה, כל הצ'אלנג'ר הזה, עזוב, מה זה השטויות האלה? זה ממש למי שאוהב את כל הסוג של הדבר הזה, של המשחקים האלה. של האתגרים וכל הדברים האלה. אני אישית פחות מתחבר לזה, אם בכלל, אם בכלל אני מתחבר לזה. יש איכשהו זריז להגיע לפה שאני צריך לרוץ את כל זה עכשיו, נעל דינק. למה אין פה איזה משהו פה, פה באזור הזה? צריך לרוץ את כל זה עכשיו, וואו. סבסה. טוב, יאללה, בוא נרוץ. זה, עברתי את הגשר. עברתי את הגשר, אני עוד שנייה שמה. חבל שאין פה איזה טלפורט ישר לכאן, כי עוד פעם לרוץ את כל זה זה סיוט. לא שיש שם משהו מגניב, לא יש שם משהו מעניין, לא יש שם כלום. סתם לרוץ את כל זה, תראה, הוא נתקע. לפני שאתה יוצא למפה וזהו, פתאום נתקע לך. קצת מוזר הדבר הזה. סתם לרוץ את כל זה, סתם. אולי עכשיו אני יכול להשתמש בדבר הזה ולא עוד למעלה? מה זה ייתן לי? לא ייתן לי כלום. הנה, זה למה שאני יכול לפתוח. אם זה משהו, משהו חינם, למה לא? משהו חינם, למה לא? זה נותן לי קצת מה... מעלה לי קצת ה-XP, זה מצוין. זהו, הגעתי לפה. אוף. הגעתי לפה. עכשיו צריך ללכת פשוט לצד השני. היינו עכשיו בצד ימין, עכשיו צריך ללכת לצד שמאל. הנה, זאת היא הלכה. It weeps. Liana, I made her like me.
These are tears of joy, Zhao. Of release, not of sorrow. You did... Responsibility comes to us when we want it least, but need it most. יש עוד שתי בוסים. עוד שתי בוסים יהיו פה, עוד שתיים. You know, I'm Pundulum well before this. יאללה, נו, מה זה כל החפירות האלה, אחי? דבר איתי, מה אתה עכשיו פתאום מתחיל לחפור פה שעות? פתאום התחיל לחפור פה שעות, מה קרה? עד עכשיו היה סבבה, כאילו בקטע של העלילה, פתאום הוא התחיל לתת לו כל מיני יצורות וכל מיני דברים, תעשה ככה, תעשה פה, תעשה שם, עזוב אותי מה. זה מה, בחושך? The dense woodlands of Kenzera. Kenzera. It is here that the great spirit of nature dances. I've been here before, though there is something off about it. The air is thick with sickness. אוקיי, בוא נסתכל פה, מקור. וואו, זה מקום ענק. As though the balance of the forest has been disrupted. And they must surely be connected. Find the great spirit so we may heal this malady. כן, סגור, אבל איך אני אפתח? צריך להיות פה. זה מה, זה חומצה? פה בטח יהיו חבר'ה חדשים. פה יהיו בטח חבר'ה עם החומצות. שיורים עליך חומצה או משהו כזה. ביה למה? יש שם משהו סודי? הלאה. כמעט, איזה בסה. בוא, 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 מה קרה? חיים. Let us return to this when we are better prepared. פה אני צריך לקבל בטח כוחות מיוחדים. פה אני צריך לקבל כוחות מיוחדים. פה עכשיו כל היצורים עם הגנה. מפוצצים. לא יש לי. מספיק, מספיק. בוא קשוחים החבר'ה. בוא קשוחים כבר החבר'ה. זה הכי טוב. המכה הזאת הכי טובה. את האמת, המכה הזאת הכי טובה. פה לקפוץ לשם או מה? לא, תעזוב. I cannot believe this. The land is so full of darkness. בוא נעשה בכל אופן. אולי זה משהו חרטה. אוקיי. אוקיי. יופי. אחד. טוב מאוד. אחד יש, צריך לחפש עוד. מה פה? רגע. אופה, זה קיצור דרך. כן, זה קיצור דרך, יופי. למה אבל קיצור דרך? זה שאני ארצה לחזור? מה? שתיים צריך. עוד אחד פה. I
רגע, פה מה היה? רגע, כן, אני יורד לשם, רגע. שם זה נראה לי לדרך המשימה כביכול. וכאן מה יש? או? רגע, בלי לחץ. 36 דקות כבר. פה גם החבר'ה יותר קשוחים, תאמין. פה גם החבר'ה הרבה יותר קשוחים. מה זה אחר הזה עכשיו נחש לנו? רק הוא משתיות. חסר מאוד. חסר מאוד, נו. באים ובאים. באים ובאים. זה חומצה, כס דודה שלי. That Namibs were the creation of a great world devouring beast. יופי, יש. וואו, סיוט, כמה. זהו, בוא נסיים פה. בוא נסיים פה לדעש. תן לי רגע להגיע לשם, יהיה סייב. מה קורה? טוב, פה אני סתם ממהר, עזוב. תן לי רגע. טוב, תן לעבור את החרט הזה, זהו. טוב, זהו, בקיצור, עד לפה. בוא נמות. עד לפה. את זה נראה בהמשך. נתראה. בוא נראה איפה הוא יעצור. מאיפה אני אתחיל? מאיפה אני אתחיל? מאיפה? נתראה, ויאללה ביי.